למואל יש את התפקיד הכי חשוב ביהדות בעצם. הוא זה שהופך את התינוק ליהודי. התינוק הרי הוא נולד בלי דת. ואז או שעושים לו ברית, או שמטביעים אותו לנצרות. אני אוהב את זה, אני אוהב את זה. אני אוהב את החיתוך, אני אוהב את הסגירות. זאת גם אחריות מאוד גדולה, שגם שכרה בצידה. כילד הזה אחר כך יגדל, וכל בוקר הוא יראה את העבודה שלי. ולא רק הוא בעזרת השם. בברית עצמה יש המון לחץ, המון אדרנלין. אמא, תניחי אותו כאן, קחי את הקר אלייך. רגע, איפה הסבא? הסנדק? אני צריך כאן צילום דחוף. אחות, אחות לכאן מיד, אם את רוצה להצטרף לתמונה עם העולל. זה לעבוד בתנאים מאוד מאוד קשים. יאללה, אני הולך על זה. איפה הקולפן? הקולפן? תראה, צריך לזכור שכולם במתח נורא גדול, והתינוק בטח ובטח לא רגוע. ואותו דווקא אני מבין, אני יודע מה הוא מרגיש. זה כמו לקבל פצצה מכדורגל בין החיבורים. בלי הרדמה, ובהפתעה, ככה. הכל בסדר, הכל בסדר. הכל 100%. אני, ככה, אני מרגיש שההרדמה לא מספקת. אני מציע שנכפיל לו את המינון, אני אתן עוד שתי זרתות יין. מכפיל הרדמה. בסדר, כבר אתה יהודי. זה עושים את זה בגיל 8 ימים, כדי שהוא לא יקום עליך. אתה רואה בעיניים שלו שהוא רוצה לתקוף. אבל אין לו, אין. כזה עושים את זה דווקא ב8 ימים. זהו, יש, יהודי, להיקרא שמו בישראל. אילי. אילי. נכון. יאללה, אז אם אתם רוצים, אם אתם רוצים להתקשר בכל שעה, אם יש לכם שאלות, או זה, לא יודע מה, איסורי מצפון, הכל אני ב... המתמועלים, זה הקטן, גדול יהיה. צחוק, צחוק. עכשיו בואו נדבר ברצינות. אמו לכם כל זכר. נכון. כן. פעולה חיצונית שמאפשרת. רגע, לא, יאללה. אז מה זה אימון? כשאתה עושה את הפעולה הזאת בקרב, כשאתה ממולל, נכון? כן. אתה רואה מלמולים, מה קורה? זה לא שינה את הצלם שלך, זה לא איבד דם, זה לא כאב, זה מצווה נפלאה שחייבים לדעת אותה. אימון בשר עולתו. אז אתה אומר לא לחתוך? לא, אין. לא להוציא דם? מי קבע את חוקי הטבע? אין ציווי לחתוך. מי קבע את חוקי הטבע? הבנתי. טוב. כן, בסדר. צדי קשור לשמור עליכם. כן, זה בסדר. תבורך, סליחה. אשריכם, ישראל. השם ישמור עליך, תצליח, חביב. אתה עוד יכול לעשות תיקון? תצליח, זהו, זהו, אייל, אייל, אייל. זה אפילו לא מגדיר אותך כיהודי, אפילו לא לפי הרבנות הראשית. אדם הוא יהודי אם הוא נולד לאמא יהודיה, גם אם הוא הראל. היתרונות הבריאותיים של ברית מילה הם פתלים ב-60, ביחס לפגיעה. הטיעונים העיקריים זה מניעת סרטן פין, שזה מחלה שפוגשת 1% מהאוכלוסייה. אז לפי ההיגיון הזה צריך לקרות רחמים לכל הבנות שנולדות, כי סרטן רחם הוא הרבה יותר נפוץ. ארגון הבריאות העולמי ממליץ באופן גורף על ברית מילה לתינוקות, ובעיקר לקראת הגעתו של אדם לבגרות מינית. הידבקות זה לא רק הנושא של ה-HIV, זה גם הפפילומה של צוואר הרחם של נשים, שזה מוריד בהרבה האחוז של הידבקות הווירוס הזה. ולפי ההיגיון הזה בואו נכרות אוזניים, כי אפשר גם ללקוט בדלקת אוזניים. כלומר, זה לא רציני, זה לא באמת, מבחינה בריאותית, זה לא באמת משמעותי. אתה יכול להבין את הקולות שעולים נגד ברית מילה? בוודאי. מה זאת אומרת? אני אמרתי ברדיו פעם שאם הייתי לא יהודי, לא הייתי מלד בני. אנחנו עושים את הברית רק משום שהתורה ציוותה אותנו לעשות את הברית. חברים, שלא תטעו, אני לא קראי, אבל גם לאלו שמחפשים לקרוא, והם כל הזמן מחפשים כל דבר מהכתובים, ניתן להסביר להם שלמעשה ניתן לראות שאין בכלל ציווי לחתוך את העורלה. כי אם על ציפור אשת משה כאמור מסופר שהיא קרתה על ידי צור, אבן צור, ברור ששם המשמעות היא לחתוך.
אבל ניתן לראות שגם אברהם אבינו וגם משה רבנו מדברים על הימול לכם כל זכר או ימול בשר עורלתו, ולא על לכרות בשר עורלתו. אוקיי? אני לא קראי, אני לא מחפש לקרוא מהכתובים. כבר הבנתי שיש חוקי הטבע, הם התורה שבעל פה. בואו נלמד את רצון הבורא ישירות מאותם חוקים שרק הוא יכל לקבוע אותם. אבל לאלו ביניכם שמחפשים כל הזמן לקרוא, הם נקראים קראים, מחפשים כל הזמן לקרוא מהכתובים, אפילו הם יכולים להבין שמהכתובים אין ציווי לכרות או לחתוך את העורלה. זה שיבוש שהגיע לאחר מכן. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם קצת לקבל מודעות, לנחות לקרקע, להיות עם רגליים יציבות בקרקע, ולהבין שאם הבורא קבע חוק, אתה חותך את האור, זה כואב, זה מאבד דם, זה משנה את הצלם שלך. אלו חוקים שבאו לכוון אותנו. אלוהים לא רוצה שנעשה פעולה כזאת, אוקיי? הוא קבע שזה כואב, מאבד דם, משנה את הצלם שלך. אבל אם הוא קבע במקביל שכשאתה חותך את הציפורן שלך, אם אתה רק מקצר אותה קצת, זה לא כואב לך, אז תבינו, החוקים האלו הם חוקים נפלאים. לא היינו צריכים להתפלסף מתוך הכתובים ולהגיע לכל השיבושים האלו. יש חוקי טבע, בואו נלמד את רצון הבורא ישירות מאותם חוקים שרק הוא יכל לקבוע אותם. אז לעוד תובנות בזו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.